איך אנחנו יודעים שהתחלת הנהוג היום אינו התחלת של תורה? הרי יש תלמידי חכמים שתומכים בו. זה נושא קצת ארוך, אז הבאתי שלושה מאמרים שכתבתי. הראשון נמצא בפירוש שלי על קיצור שולחן ערוך, סימן ט'. כידוע יש מחלוקת על זיהוי התחלת, זה הזיהוי השלישי. הזיהוי הראשון היה של אדמו"ר מרזין שחיפש את התחלת. הוא סיפר שהיה בנפולי באיטליה, ראה שם בית מזכוכית מלא מים כשבפנים היו דגים. בין השאר היה שם דג הנקרא דיונון. הוא הפיק ממנו דיו, עשה צבע, צבע ציצית וטען שהוא תחלת. וכן נהגו כל חסידי רזין אחר רבם. גם חסידי ברסלב נוהגים להטיל את התחלת הזה, כי רבי נתן המוהרנט, תלמידו של רבי נחמן, נפגש עם אדמו"ר מרזין וקיבל דתו. אבל מלבד אדמו"ר מרזין ורבי נתן, אף אחד מגדולי הדור לא השתכנע ולא קיבלו את הזיהוי הזה. הם אפילו אסרו ללכת עם התחלת הזה. אמר להם האדמו"ר מרזין, מה אכפת להם? לכל הפחות, אם תחמירו, לא הפסדתם כלום. אבל הם לא קיבלו את הטיעון הזה. אחר כך בא הגאון, רבי יצחק איזיק הלוי הרצוג, הרב הראשי ישראל, והוכיח שהזיהוי הזה לא נכון. זה לא... למה הם לא קיבלו את זה? את מה שהוא אמר להם, מה אכפת להחמיר? אתה צודק, נראה בהמשך. זה לא שינה הרבה, חסידי רזין ממשיכים לנהוג על פי רבם. הרב הרצוג כתב על זה עבודת דוקטורט שלו, וכל גדולי המדע התפלאו ממנו. הוא שלח למעבדה את התחלת של אדמו"ר מרזין, והוכיחו הוא במעבדה שהתחלת הזה בא מחומר לא אורגני. זהו צבע מינרלי הנקרא כחול פרוסי. מהיכן מגיע הצבע? כשמכינים את הדיו מוסיפים כל מיני חומרים, והצבע הכחול בא מכל החומרים המוספים, חוץ ממשהו קטן אורגני שמגיע מהדג הזה הדיונון. אבל אפשר היה לקחת את זה מכל דג בעולם ומכל חומר אורגני בעולם. כלומר, נכון שאדמו"ר מרזין הצליח להוציא צבע כחול והדיונון עם כל העיבודים, אך אם היה לוקח חתיכת בשר תרנגול ומוסיף לה אותם החומרים, גם מזה היה יוצא אותו הצבע. ולכן הרב הרצוג אמר שדג התחלת זה סוג אחר של דגים, הינטינה. הוא היה תלמיד חכם גדול, אבל גדולי הדור לא קיבלו את הוראתו והמשיכו להטיל לבן. בימינו זיהוי שלישי, ארגמון כקוצים. יש סוגים של ארגמון שיוצא ממנו ארגמן, ויש סוגים שיוצא ממנו תחלת. המזהים הסתמכו על הוכחות מדעיות ומחקרים ארכיאולוגיים. הם מצאו כל מיני קונכיות של הארגמון בצומת סידון, שגם חז"ל מדברים עליו בתור אזור של תחלת. הקונכיות שנמצאו שם נפצעו והן היו בלולות בדיו. מצאו גם כל מיני בגדים צויים בתחלת הזה. בקיצור,
הוכחות רבות. אמנם גדולי הדור לא קיבלו גם את הזיהוי הזה. מדוע? כי ייתכן ויבוא זיהוי רביעי. וכמו ששני הזיהויים הראשונים נפלו, גם הזיהוי השלישי ייפול. איננו נגד המדע, אך כל מה שהמדע מגיש הוא לא קבוע, אלא בגדר ספק. כל חוכמת המדע היא רק השערה, היפותזה בלעז, הבנויה על הידיעות העכשוויות. כל השערה מדעית נאמרת בענווה במסגרת מכלול הבנוי על הידיעות שיש לנו עתה. וכשהתרחבו הידיעות, יכול להיות שתשתנה ההשערה. לעומת זאת, אתם יודעים איזו רמה של הוכחות צריך בכדי לשנות עניין הלכתי. אפשר לפתוח כל דף גמרא ולראות איזו רמה גבוהה של הוכחות נדרשת, הרבה יותר גבוהה ממה שמצריך המדע והארכיאולוגיה. אנחנו צריכים הוכחות הרבה יותר חזקות. לכן גדולי הדור לא קיבלו. מן הדין איננו חייבים, אך אפילו לחומרה לא קיבלו זאת גדולי ישראל. בפרט שיש שני צדדים, שיש צדדים שהדבר יוביל לחומרה שתביא לידי כולה. חז"ל אמרו שאף על פי שציצית יכולה להיות צבועה, אך הציצית צריכה להיות מעין הכנף, כלומר באותו צבע. באופן תיאורטי, מי שיש לו כנף צהוב צריך לשים ציצית צהובה, כנף בגד שחור, ציצית שחורה, וכן הלאה. חוץ מצבע אחד, אמרו חז"ל, שפוסל את הכל, קלה אילן. בבא בסייה ומנחות, מהו קלה אילן? זהו צבע כחול שאינו תכלת והוא פוסל. לכן אמרו גדולי ישראל, אם התכלת אינו התכלת, אולי הטלית נפסלת מדין קלה אילן. גדולי ישראל גם לא השתכנעו שלשים את הצבע הזה בכלל נחשב לחמיר. כשאדם מחמיר הוא נוהג מנהג שבטוח טוב ממי שאינו מחמיר, אבל אם איננו בטוחים שהמנהג הוא טוב יותר, זה לא נקרא חומרה. כלומר, יש שתי דעות, כולה וחומרה. החומרה יותר טובה מהכולה, אבל חכמים הקלו. אני עושה את החומרה, אני מעולה, אבל פה השוללים אומרים זה שום דבר, אז זה לא נקרא חומרה. נימוק נוסף שלא להחמיר הוא שלא להוציא לעז על הראשונים. הראשונים לא לבשו את התכלת הזו, וכי אתה יותר צדיק מהם. וגם הראשונים לפני 100 שנה או 50 שנה ידעו את כל המחקרים, והם לא דחו את שיטת האדמו"ר מרזין או שיטת הרב הרצוג דחייה מכוח ודאי, אלא אמרו שלא בטוח שזה, ולכן לא לבשו. יש תלמיד חכם אחד ששאל את מרן הרב קוק בעניין. הוא לא שאל אם ללכת עם תכלת, הוא שם תכלת בטלית קטן שתחת בגדיו. אמנם הוא שאל אם לשים גם על הטלית הגדול. ענה לו הרב קוק, לא, כשהטלית על בגדיו זה יראה הוצאת לעז על הראשונים שלא לבשו. בתוך המכנסיים אף אחד לא רואה, אתה הולך בתום לבבי וקרב ביתי, לכן ניתן ללבוש. אם מישהו לובש תכלת, אפשר לצעוק עליו, כי בכל זאת יש לו על מי לסמוך, על אדמו"ר מרזין או על הרב הרצוג. גם על הרב שמצא את הארגמון הזה אפשר לסמוך. אך מי שבא ושואל, אנחנו אומרים לו, אל תתייער, אל תפגין רעפתנות דתית יותר מרבותיך, יותר מגדולי הדור, בדין חדש. אם יש דין מפורש ורבותינו לא קיימו אותו, אפשר לאסור ולא נוכל לבטל עליו. לא נוכל להגיד, איך אתה עולה לארץ והרב הגדול הזה לא עולה לארץ?
אנחנו הולכים אחרי רב יותר גדול, משה רבינו, שאמר לעלות, אנו הנוסים. כך גם לא נשאל, מדוע אינך מעשן? הרב שלך מעשן, ואתה אומר שאסור לעשן. נכון, כך אני אומר, כי פשוט אסור לעשן. אבל הבדיל מדין גמור, התחלת חדשה לגמרי. לכן אי אפשר להתייער יותר מגדולי הדור. בבא קמא פ"א, עשרת התנאים שנתקנו בימי יהושע, שמסתלקים לצידי הדרכים מפני יתדות הדרכים. כלומר, כשהכביש מלא בוץ, אם דורכים על הכביש, זה עושה חורים ובליטות, אחר כך, כשזה מתייבש, קשה מאוד ללכת שם, וזה נקרא יתדות הדרכים. לכן תיקן שבינו שמותר לדרוך בצידי הכביש, אף על פי שזה שדה של אדם פרטי. מסופר שם בגמרא, שפעם חכמים הלכו בצד, וראו תלמיד אחד שהולך באמצע, בתוך היתדות, אמר אחד השני, מי זה? צריך להחרים אותו מיד. איך הוא מעיז להחמיר לפני רבותיו? ועדכו ומצאו שזה רב יהודה בן קיסמא, בן קינוסה, והוא באמת צדיק שעושה הכל לשם שמיים. צדוק, צדיק גדול, כמו רבי יהודה בן קינוסה, שכל מעשיו לשם שמיים. זה מקרה מיוחד. אך כשתלמידי חכמים, גדולי הדור, הולכים עם פתיל לבן בלבד, אנו נחמיר כנגדם, וכי אנחנו יותר צדיקים מהם, וכי אנחנו יודעים יותר על התחלת מהגאון הרב אברהם שפירא, או מהגאון רבי מרדכי אליהו. יש מי שאומר שלא פוסקים שזו התחלת מתוך פחדנות, כמו שמתוך פחדנות לא פסקו שצריך לעלות לארץ. אמנם יש הבדל משמעותי, כיוון שהזיהוי של התחלת מסופק, אך הזיהוי של ארץ ישראל הוא בטוח. בקיצור, מי שהולך אחר רבו בתחלת, יש לו על מי לסמוך. צריך להמשיך את המחקרים, אך מכאן ועד פסיקת הלכה הדרך ארוכה. אמנם הלב כואב, אבל אנחנו נחכה, ובינתיים נלבש לבן, כולו הפך לבן טהור. זה בפירוש שלי על קיצור שולחן ערוך. מאמר שני, גדולי ישראל על התחלת. איננו רואות שכמעט כל גדולי הדור אינם מטילים תחלת בציציותיהם, וכן כמעט כל תלמידי החכמים. כל גדולי הדור, כמעט כל תלמידי החכמים. לכן נותר לנו לברר מה סיבת השלילה הזאת. אחד, רבי יהושע מקוטנה, שהיה גאון עצום. א', התחלת נגנז. ב', מלאכת הצביעה שנויה במחלוקת. כבר הוחזק אצל ישראל יותר מאלף שנה שנגנז התחלת, ופשט לשון הספרי, ומדרשו של חז"ל מסכים עם זה שאין תחלת אלא בזמן בית המקדש. גם מלאכת הצביעה לא נתברר, כי לדעת רש"י היו רש"י נותנים בה לתוכה דם חילזון לצבוע, לא היו רשאים לערב סממין אחרים, כי אם דם החילזון בלבד, ולרמב״ם ביורש נותנים החילזון, נותנים סממנים, ומי הכריע בזמן הזה? על כן אי אפשר לסמוך ולסייע את מלאכתו. רבי יוסף דוב סולובייצ'יק, בעל בית הלוי, תשובתו המקורית נעלמה, ויש מידינו שתי גרסאות מפיו. גרסה א', האדמו"ר מרזין, בספרו אין התחלת, מסורת שלילית, שאם התחלת היה ידוע, וגם באופן הפקת הצבע היה ידוע, כל הזמן שפסקה התחלת מישראל, ובכל זאת לא הטילו אותו בציצית, זה כאילו יש לנו מסורת שזה לא החילזון שדיברו חז"ל. ואפילו נרבה הוכחות, ככל הים, הם לא יועילו נגד ההנהגה למעשה של כלל ישראל. גרסה ב' של הגריד, סולובייצ'יק. אין משחזרים מסורת שעבדה. ציטוט. מאחר שנפסקה המסורת בדבר זיהוי החילזון, שהרי זה כמה דורות שאיננו יודעים הי ניהו דג חילזון. אפילו הצלחנו לשחזר ידיעה זו על ידי הוכחות טכניות, מדעיות ומופתים ברורים מכל מקום, לא תוכל ידיעה זו להיכנס בכלל מסורת, ואפשר לנו לפסוק בזה
לדינה על פי ידיעה זו בלי מסורת הלכתית. נפש הרב. כלומר, אי אפשר לשחזר מסורת שעבדה ביחס לחפץ של מצווה או של עבירה. חפצה דה מצווה. יודעים אחר חפצה וגברה. אלא צריך מסורת רציפה של מי שראה במו עיניו. זה דומה קצת לעניינים שנפסקים על פי ידי ראייה, כגון דיני ממונות, שנפסקים על פי ידי ידיעה, כגון דיני ממונות, לעומת עניינים שצריך ידי ראייה, כגון דיני נפשות וקידושים. הנוסח הזה חריף יותר מהמובא על ידי אדמור מרזין, כי אצל אדמור מרזין אין התנגדות עקרונית להוכחות שונות, אבל הן נדחות מפני שרצף השנים בלעדיו מהווה המסורת שלילית. אך אילו החיזיון היה נעלם אבב שנה, היה מקום להוכחות. אבל הגריד סובר שגם אז אי אפשר לסמוך על הוכחות כי צריך מסורת. הרב הרצוג דוחה. למשל, חז"ל אומרים שגופו דומה לים, אבל גופו של הארגמון אינו כחול, אלא לבן אחור, ונחתיקו לבן שחמומי. הוא עולה מן הים אחת ל-70 שנה, כלומר נדיר, והארגמון אינו נדיר. הגר"א שפירא, כדברי בית הלוי, על ידו משכורת, והוסיף שעצם הדבר שהחילזון ידוע, ידוע, בכל נמלי מזרח, נמלי הים התיכון, יש חילזון, ארגמון כקוצים, והגויים אוכלים אותו. זה בעל החיים היחיד שמתירים לייבא אותו לארץ, אבל פי שהוא לא כשר, כי זה לא בשביל לאכול. אוכלים אותו. זו הוכחה שאין זה החילזון של התורה. כי בשום אופן לא ייתכן שיש חילזון וישראל לא ימסרו נפשם לחפש ולבדוק כדי לא לבטל מצוות תכלת מהתורה. וגם אם לא היה תכלת במציאות, יש מקום לברר, לחפש הזיהוי. ולכן ישראל, אם אינם נביאים, בני נביאים הם. ולא ימלט ולא ימנע שקדושת התורה לא תאר נפשה לקיים מצוות כראוי. הרב אלישיב הביא דברי בית הלוי והביא שהזיהוי לא יתקבל, וכן הזיהוי של הרב הרצוג לא יתקבל. הרב אשר וייס, אין עניין להחמיר מספק בגלל ספק מן התורה להחמיר, כי חסרון ידיעה לא נחשב ספק. אין כל עניין ללבוש מין שם התכלת הוא, ולא אומרים בזה ספק להחמיר. מביאים בשם החזון איש, ששאלו אותו למה לא ציצית, אם לא מועיל לא יהיה תכלת, אם לא מועיל לא יזיק. אומר, בכפר שלו היה איש אחד הלך עם משקפיים לזכוכית. אמרו לו, בשביל מה זה? אמר, אם זה לא מועיל זה לא מזיק, אבל אין לזה ערך. ב' חילזון זה גופו דומה לים, ובריאתו דומה לדג, עולה אחת ל-70 שנה, ובדמו צובעים התכלת. והנה ארגמון אינו דג, אלא קונכיה, ואינו דומה לדג, ואין מראו דומה לים, ואין דמו שחור, ואין צובעים בדמו, אלא בנוזל שמפיקים מבלוטה שבגופו, והוא אינו עולה כל 70 שנה. הרי שמכל הסימנים אין אפילו אחד מתאים. הרמב״ם, הוא מביא עם דג החילזון, והוא דג שדומה אינו, כלומר ציבו, כן הים, ודמו שחור כדיו. הארגמון אינו דג, ואין ציבו כצבע הים, ואין דמו שחור, ולא מפיקים מן הצבע דם, הצבע מן הדם. גם כאן אין אפילו סימן מתאים. חז"ל אומרים שהתכלת דומה לים, וים דומה לרקיע, והנה צבע התכלת המופק מן הארגמון אינו כחול, אלא סגול, ולכן הוא קרוי ארגמון. רק לאחרונה
גילו שאם חושפים אותו לשמש הוא נפח לכחול. אבל זה לא מוזכר בגמרא בתהליך הפקת הצבע. היי, כל התירוצים לקושיות אלה הם דחוקים, ולמה להיכנס לפרצה דחוקה כאשר אין מסורת? וב, אמנם יש כמה גדולים בדורות שעברו שהזכירו זיהוי זה והסתמך על חכמי אומות העולם, אבל הם לא ראו את הארגמון ולא את התחלת ולא עסקו בזה הלכה למעשה, אלא בדרך פירוש הזכירו שמועות ששמעו. ודרבה, אם הם חשבו שזה התחלת, למה לא השתדלו לקיים מצווה זו? זין, בתמצית, אין אפילו שמץ ראייה, וגם יש כמה סימנים שמתאים, וגם אם יש כמה סימנים שמתאימים, הרי יש עוד בים מינים רבים מאוד, ומניין לנו שזה דווקא המין הזה? ח', תהליך הצפייה הוא כלל לא זה שמוזכר ברמב״ם. ט', חז"ל אמרו שהוא גנוז לצדיקים לעתיד לבוא, וכן באריזל שאחרי החורבן כל החוטים לבנים. י' באופן כללי הוכחות מדעיות ובחקר ארכיאולוגיות אינן ודאיות אלא רק השערות. שלישי אחרון, שכתב משיעור והוסיף מקורות הרב מרדכי ציון. אמרתי באורחת צהריים לגבי ארגמון כי קוצים, ברור שאנו הקטנים לא שייך שנכריע בשל הזאת, כי היא נתונה לגדולי הדור. אך כאמור, אך כמובן, אפשר תמיד לדון וללמוד, במיוחד שאנו רואים שכמעט כל גדולי הדור לא מתאים להתחלת. אז מי אנחנו, מה אנחנו, לחשוב שאנו יותר חכמים מהם, יותר צדיקים מהם? לפעמים צריך קצת ענווה וקצת שכל, אך כאמור, תמיד טוב ללמוד. בית הלוי כתב שכיוון שבעל החיים היה קיים כל הזמן, עצם העובדה שכל גדולי עולם לא הטילו אותו בבגדיהם, הנה הוכחה שהייתה להם מסורת שזה לא התחלת. יש מתרצים על פי העובדה ההיסטורית שהרומאים אסרו ייצורו. כיוון שהוא היה מאוד יקר ויוקרתי, לכן רצו לשמור אותו לחברה הרומאית הגבוהה. כי איך ייתכן שהגאונים והראשונים לא הזכירו זאת? למה לא מסרו את הנפש לקיים מצווה קדושה זאת שמקיימים אותה כל היום? ואם תאמר שבגלל הרומאים שכחו איך מכינים את הצבע, איך יכול להיות שלא הזכירו זאת? אותו בעל חיים נמצא למחירה בכל נמלי המזרח התיכון, איטליה, טורקיה, יוון ועוד, והגויים אוכלים אותו. וכיצד ייתכן שגדולי עולם לא טרחו ועמלו להחזירו? אלא שברור היה להם שלא זה התחלת, ולפי בית הלוי זה נקרא מסורת ולת ערך של פסיקה. אבל הגריס סולובייצ'יק הינו יותר חריף. לכל הוכחה מדעית אין ערך של פסיקה, צריך מסורת רציפה איש מפי איש לגבי חפצה דמצווה, כגון תפילין, מראות כתמים, אותיות סתם, מופעות כשרים, סימני צרעת. אם נעלמו מאיתנו, אי אפשר לסרזר אותם בכל ההוכחות שבעולם, ואז לצערנו המצווה אבודה מאיתנו בשלב זה. כמובן אפשר לפסוק על פי הוכחות שונות, אך כאן לא מדובר בפסיקה אלא בחפצה דמצווה. ד. הוא יותר חריף ממה שהובא קודם, שבאופן תיאורטי אם הייתה הוכחה מדעית 100% בלי אף קושה הלכתית נגדה, היה אפשר לקבל אותה. לא כן לפי גרסת הגריד, שגם הוכחה מדעית 100% אינה קבילה אלא צריך מסורת. זה מזכיר קצת דברי הרמב״ם, שכל ההוכחות שבגמרא שפרי עץ הדר הוא אתרוג לא הובאו כדי לדעת מהו, כי ידעו זאת במסורת, אלא כדי לברר שהמסורת תואמת את פסוקי התורה. וכן בגדות רבה בבר חנה מסופר על חכם שראה את הציציות של מתי מדבר ורצה על פיהם להכריע הלכה, אבל נמנע ממנו מן השמיים. וכן ימידה שלא כן מבררים הלכות. וכן הבח כותב שנפל מכסה הקבר של חזקאל הנביא והספיקו לראות שיש שם תפילין של רש"י ולא של רבינו תם. אין זה הוכחה, כי אולי היו פסולות ולכן הניחו אותם שם. בח אור החיים למדלת. גם הגרח קניבסקי אומר שצר מסורת. היי, הרי באופן כללי יש לדעת שהמדע הוא מסופק, אמנם הוא מבוסס על עובדות,
אבל אולי תתגלנו עובדות חדשות, אולי יש פרסנות אחרת לעובדות. אין תשובת מרן הרב קוק בדעת כהן מציסה בברית מילה. המדע אינו במהותו מסופק, אך כמובן, אף על פי כן, הוא מאוד יקר לנו, וגם מחללים שבת בשביל חולה, כי מחללים גם בספיק פיקוח נפש, אך אין עוד די לקבוע חפצה דמצווה. לסיכום, מדע אינו ודאי, אלא השערה, היפותזה. ו. גם לסוברים שאין צורך במסורת ואפשר לפסוק כפי הוכחות מדעיות שיש בידינו, הנה כל ההוכחות שיש בידינו אינן ודאיות, כפי שכבר כתב בזמנו הרב הרצוג. 1. דמו שחור. 2. דומה לים. הוא לא שחור ולא כחול, הוא שקוף, אלא שמשחיר ומכחיל בשמש. אך זאת היו רבותינו חייבים להודיע לנו, שאפשר לייצרו בשמש ולא בבית אפל. 2. הוא דומה לים. לא, הוא לא בצבע ים. יש לו קונחייה. זה כן נכון. דבר אחד נכון. 4. הוא עולה להרים פעם כל 70 שנה, ויש גרסה 7 שנים. ארגמון אינו מטפס על הרים, והוא לא כל כך נדיר. הוא דומה לדג. אינו דומה לדג. כאשר יוצא מן המים, סממית שוברת את קליפתו ואוכלת אותו. קליפתו קשה מאוד, סממית לא יכולה לשבור אלא צריך פטיש. 7. עדיף להוציא מסכת שבת את אדם מחילזון חי ולא מחילזון מת. זה נכון לגבי כמה סוגי חילזונות, אבל דווקא לא לגבי חילזון זה. לסיכום, מתוך 7 סימנים אחד נכון, זה מעט מאוד. ואם כבר לזיהויו של הקרי הרצוג של ינטינה יש פחות קושיות, אומנם כדרכה של תורה, על כל הקושיות על זיהוי ארגמן כקוצים יש תירוצים, אך כידוע בפסיקת הלכה יש להפריד בין תירוצים ברורים לתירוצים דחוקים. כאשר אנו באים לתרץ מסורת דורות שיש עליה קושיות, ואנחנו נכנסים לעובי הקורה כדי לתרץ בכל דרך אפשרית, אבל אם באנו להוכיח דבר חדש, יסור בהוכחות קשות כברזל. שיעור בעניין עד כאן התחלת. הקיסור, כל כך הרבה קושיות, הוכחה אחת, יש לו קונחייה, אבל הרבה שהם קונחייה. אלא חביבים ישראל שמוסרים נפשם על המצוות וכו' וכו', גם בלי הוכחות, השם יברכם וכו' וכו'. כל המקובלים שוללים, כי אריזל אמר רק בימות המשיח. טוב, עד כאן סיפור התחלת.